לא כל צריבה במתן שתן היא דלקת בשתן. והרבה פעמים רואים שהתרבית יוצאת שלילית, אבל בפועל יש את כל התסמינים של דלקת. מה הטריגר שזה הרבה פעמים? קיום יחסי מין. קיימת יחסי מין, פתאום יש צריבה, ואז זה מתגלגל, ואז עוד פעם אנטיביוטיקה, אבל זה לא באמת פותר את הבעיה, כי התרבית היא שלילית. עכשיו, לרפואה הסינית יש הרבה הסבר מאוד מעניין על זה. כשאת מוצפת רגשית, הלב מתחמם, והגוף מנסה לנקז את החום החוצה. הוא עושה את זה בעזרת המעי הדק, דרך אגב, ושפכו את השתן. הרבה פעמים כשאת נגיד מרגישה שאת אצל הפסיכולוגית או בטיפול רגשי, יש לך הרבה יותר פיפי. זה הגוף שלך מנסה לנקז את החום החוצה, וזה מצב תקין. אבל כשהחום הוא דומיננטי יותר ולאורך הזמן, הגוף לא מצליח לנקז את החום. ואז יש צריבה, ויש דחיפות במתן שתן. ויש את התחושה הזאת שאת מתה לפיפי, אבל בפועל יוצאים כמה טיפות. כאן הדיקור והצמחים נכנסים לתמונה. מטפלים בחום, מנקזים אותו החוצה, ואז הכל נרגע. הטיפולים האלה הם טיפולים שמשלבים הרבה שיח רגשי סביב זה. וברגע שחוקרים ביחד את שורש הבעיה, אז הרבה יותר קל לדאוג שזה לא יחזור.